אז קודם ברכנו פה על שמועה טובה, ועכשיו רק נגיד אולי מזמור לתודה, ריעו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, באו לפניו ברננה, דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו וצאן מרעיתו. באו שעריו בתודה, חסרותיו ותהילה, מזלו לו ברכו שמו כי טוב אדוני לעולם חסדו, ועד הדור ודור אמונתו. באמת שדבר כזה, שאחרי כל כך הרבה שנים יש סוף טוב, זה ממש כמו שקרה עם יוסף, שהיה בבית הסוהר, ומכרו אותו לעבד. בסוף עלה למלוכה, בעזרת השם נאחל ליונתן הצדיק, שגם יזכה לברכות כיוסף, אבל לא במצרים, אלא בארץ ישראל.